אז אני רוצה להזמין אל הבמה את הזוג, הזוג הידוע ביותר בארץ. אין ספור הופעות שהופיעו כאן בקונגרסים בעולם, גם אצלנו בארץ, גם בחו"ל. אתם תראו איזו הופעה ואחר כך תבינו איזה רקדנים אלו. אני רוצה להזמין אל הבמה של מועדון הוואנה קלאב בהופעה מרכזית את שי טיקי ואושרת אלקסלסי. חבר'ה, קצת עידוד, אני לא שומע. שי, יש? תודה רבה, לאחר מכן, DJ תמיר סבאו, יעמוד את הכסף כאן במועדון. מה ממשיכים?